היי בנות, אז הלקוחה שלי חזרה למילוי ואני מתחילה להוריד לה את הלאג ג'ל, וזו לקוחה שהכי כיף בעולם לעשות לה, כי היא נותנת לי יד חופשית. היא לא מתערבת לא בצבע ולא בקישוטים, מה שבא לי אני עושה, וזה הכי כיף בעולם. עכשיו היא רצתה לשנות צורה, אז אני אעשה את זה יותר שפיץ. ככה מרינה? אוקיי. יופי. אז אני אחזור אליכם בהמשך. אני מקווה שיהיה לנו מאוד מאוד מעניין היום.